הקונגרס, פודקאסט ליברלי, פרק 96, והיום אני מדבר עם משה גורין. אהלן משה. אהלן, יניב, מה שלומך? אני בסדר גמור. משה לומד עבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית, הוא פעיל בארגון SFL, Students for Liberty, שמקיים את הכנס האירופי ליברטיקון, שהתקיים ב-105 עד 7 באפריל בבלגרד בסרביה, זה אוטוטו. יומיים אחרי כנס החירות, אז אין חפיפה. אבל אני רוצה דווקא להתחיל עם התחום שאתה לומד, עבודה סוציאלית. אני אתן רגע הקדמה מה מעניין אותי בזה. אחד האתגרים לדעתי שיהיו בעתיד לקהילה הליברלית ההולכת וגדלה והולכת וצוברת השפעה גם, זה שברגע שיעשו בפועל באמת צעדים ממשלתיים של דה-רגולציה, הפחתת התערבות המדינה, אנשים התחילו לשאול, רגע, מי ממלא את החלל הזה? יש אנשים שצריכים עזרה במדינה, ואם לא המדינה תעזור להם, מי כן? זה קל להגיד שהקהילה תעשה את זה, או מי שירצה יעשה את זה, אבל איך זה קורה בפועל? אז בשבילי כעורך וידאו נגיד, זה המקצוע שלי, זה לא כך דילמה שאני חווה ביום יום, זה לא העבודה שלי. אבל אתה לומד עבודה סוציאלית, מדינת רווחה, זה נשמע לי כמו הענף שהמקצוע שלך נשען עליו. אני רוצה שתשתף אותי רגע בדילמה הזו, אולי בחוויות שלך בלימודים, שסטודנטים סביבך ומרצים שומעים שאתה, אלוהים ישמור, בעד הקטנה של התערבות המדינה בחיים שלנו. מה המחשבות שלך בעניין הזה? אז ככה, בגדול אני תמיד אומר שצריך לראות איפה אנחנו נמצאים ולאן אנחנו רוצים להגיע. אז כשאני מסתכל על עולם הרווחה, אני חושב שזה אחד הענפים שאנחנו צריכים לשים אותו בסוף הרשימה, שאנחנו רוצים להתחיל לקצץ ממנו ולהוציא את המדינה ממנו. כמובן שאחרי שכבר נפתח את השוק, שוק התעסוקה יהיה יותר נגיש, אנשים יוכלו להסתכל בצורה יותר קלה וכן הלאה, אז יהיה אפשר להתחיל לדבר על איזה תוכניות מייתרות את עצמן עם הזמן. מבחינת איך עולם הרווחה פועל, כיום כבר המון עמותות וגופים, נקרא להם פרטיים, מבצעים עבור המדינה המון מהשירותים שלה. המדינה פועלת בעיקר בתור מי שעושה רגולציה, עד כמה שאנחנו לא אוהבים את המילה הזאת, יותר ליברלים, אבל ובפועל זה המגזר הפרטי שהוא מבצע את הדברים האלה. אז בעיניי, כאשר נגיע באמת למצב שבו יש מדינה שבה אנשים יכולים להסתכל הרבה יותר בקלות, ושהכסף של האנשים באמת נשאר להם, והוא טוב להם הרבה יותר דברים ממה שהוא טוב להם כרגע, אז נוכל גם להתחיל לדבר על זה שהשירותים שצריך לתת, עדיין יינתנו על ידי אותם גופים פרטיים או על ידי המדינה עצמה כאיזשהו רשת ביטחון. כמובן, הכל תלוי על איזה מודל אנחנו מדברים עליו, ואני חושב שאפילו אם אני מאמין להגיע ליום אחד לאנקפיסטן, אנחנו עוד מאוד רחוקים משם, וצריך לעשות את המעבר הזה בצורה שהיא חכמה ומסתכלת על אנשים והצרכים שלהם, אבל על הדרך צריך קודם כל שאנשים יהיה את היכולת להחזיק את עצמם כמה שיותר, ומי שבכל זאת לא מצליח, שיהיה לנו איזושהי דרך לתת לו מענה. אוקיי, אבל הריקושטים שאתה אישית חוטף, קורה? זה קורה שכאילו בלימודים פתאום אנשים כאילו פותחים עיניים כשהם שומעים איכשהו הגיע להם שמועה שאתה פעיל בחוגים ליברליים, לא אומרים, איך אתה לומד? קורה לך? יצא לי, כמובן שאני מנסה להישאר מאוד דיפלומטי בלימודים, כי אני לא בן אדם שמתווכח טוב בעל פה, אני מעדיף לכתוב את הטיעונים שלי, אז אני משתדל שלא להיכנס לעימותים פנים אל פנים סביב הנושאים האלה. אני יכול להבין את זה, זה לא כיף. כן, בהחלט. והחברים שלי, רובם בלימודים, הם לא מסכימים איתי על ההשקפות האלה, אבל אני כן מאוד משתדל אני אציג עמדה שמציגה עקרונות שכן מדגישה שאכפת לי מהאנשים, שאני רוצה שאנשים יהיה טוב, ושלמה אני חושב שהדרכים שהם דה-רגולציה, פתיחת השוק וכן הלאה, דווקא יטיבו עם החלשים ביותר. שזה לא איזשהו עניין של בעלי הון ואינטרסנטים, אלא ההפך, שדווקא העובדה שנוריד את נטל המס, או נפתח את השוק ליבוא... הנקודה ברורה, בהחלט צעדים שינקטו ומדיניות יותר ליברלית, בוודאי שזה ייטיב במיוחד עם החלשים, אין על זה ויכוח כמובן. אתה דיברת קודם על עמותות שפועלות בעצם בשירות של המדינה. אני רוצה לשאול אותך משהו שקפץ לי, לא קשור ספציפית לזה. אני תמיד כאילו מנסה לחשוב,
אני מנסה לחשוב על מטרות שהייתי רוצה לתרום עליהן כסף, אבל אני מחפש איזושהי דרך לדעת האם העמותה שאני תורם אליה, אני לא רוצה שהיא דווקא תהיה חלק מהמדינה, ואני לא רוצה שיום אחד עמותה שאני תורם לה, תשתמש בכוח שלה כדי לנסות לזכות בתקציבים ממשלתיים. יש איזושהי דרך לדעת, איזשהו, אני יודע, תו תקן ליברלי לעמותות שלא רוצות שהמדינה תתערב? או שזה לא קיים למיטב אני לא ידיעתך? מכיר משהו מסודר, אבל יש אתר מאוד טוב שכולל בתוכו את כל העמותות בישראל, שנקרא גיידסטאר. רגע, אני ארשום. עוד פעם, איך קוראים לזה? גיידסטאר. גיידסטאר, אוקיי. כן, יש גיידסטאר אמריקאי ויש גם גרסה ישראלית לזה, שנמצא שם כל העמותות, אפילו חופש לכולנו שנרשמו כעמותה אז נמצאים שם. ואפשר לבדוק שם את הדוחות תקציב שהעמותות מגישות, כל מה שהם צריכים בשביל לקבל מה שנקרא מינהל תקין, אז הכל מופיע שם, אפשר לראות את מקורות התקציב, והרבה פעמים אפשר לראות אם הם מקבלים תקציבי מדינה, כמובן שאני פחות מבין בדוחות כספיים, אז אולי מישהו שטיפה, זה יותר התחום שלו, יוכל לדעת בדיוק מה המקורות ואיך זה מפורט בתוך הדוחות האלה. אוקיי, בוא נדבר עכשיו על הכנס שאתה תשתתף בו בתחילת אפריל, אוטוטו, נשמע כיף. כנס ליברטיקון. מה זה הכנס הזה? מה יש שם? אוקיי, אז אני אעשה הקדמה קצרה. Students for Liberty זה ארגון בינלאומי של סטודנטים ליברליים, שקם בארצות הברית לפני משהו כמו 11 שנה כבר. אנשים שבאמת הבינו שהשיח הסטודנטיאלי לא עונה על האמונות והצרכים שלהם, והם חיפשו אנשים עם מחשבות דומות שלהם שדוגלות בחירות וכן הלאה. אז בן אדם הקים את זה בארצות הברית, ולאט לאט הדבר הזה גדל, ככה שזה עם הזמן התפשט לכל יבשת מיושבת בגדול. אז יש כרגע Students for Liberty בכל מקום למעט אנטארקטיקה, אולי עוד נגיע לשם. ובעצם אנחנו פה בישראל התחלנו את הפעילות שלנו במסגרת הארגון כבר לפני משהו כמו 5-6 שנים. ואנחנו משתייכים מנהלית בעמותה לצד האירופאי של הארגון, כי הצד של אסיה זה לרוב דרום-מזרח אסיה, ויש כזה אנשים באפגניסטן, אבל זה לנו קצת מורכב לעשות איתם פעילויות. אז בגלל זה אנחנו משתייכים לצד האירופאי, ואנחנו כרגע, יש גם תתי חלוקה בתוך כל אחד מהאזורים האלה, אז אנחנו שייכים כרגע לדרום-מזרח אירופה. יש אגב Students for Liberty באוניברסיטאות בשטחי יהודה ושומרון? אני לא מכיר תאים מסודרים שקיימים באיו"ש, אני יודע ל-Students for Liberty יש כמה קשרים בשטחים, אז שם באמת כנראה שיש כמה פעילים שזה מעניין אותם, ואני מקווה שיום אחד יצא לנו לפגוש. אוקיי, בוא תספר לי על הכנס אז. אוקיי, אז הכנס, ליברטיקון, זה כנס שנתי של כל האזור האירופאי, שמתכנסים בבלגרד שבסרביה, ונפגשים ל3 ימים של הרצאות, סדנאות, פעילות חברתית בערבים, ופשוט זה קרוב ל1,000 ליברלים מאירופה ושאר העולם גם, מגיעים גם אורחים מאמריקה ומקומות יותר רחוקים אפילו. ומביאים לשם אורחים, אז השנה שעברה היה שם את מאט קיב של בירס ליברטי, בירס פרידום, אם אתה מכיר. עוד פעם? מי? מאט קיב. כן, בטח, כן. אז היה אותו, הוא חוזר שוב פעם השנה, השנה יש את תום פלמר, שהוא כתב כמה וכמה ספרים של Why Liberty ועוד כמה, ויש לו יזמים ואנשי... כל מיני אנשים שהם בכירים בתחומים שלהם, שהם אומרים למה דווקא התחום שלהם פורח או יפרח תחת מצבים של חירות. אז הביאו אנשים שנה שעברה שדיברו על התחדשות עירונית, למה דווקא שוק חופשי הוא יהיה טוב יותר להתחדשות עירונית, והיה גם מישהו שדיבר על שוק הקנאביס ועל העניין של לגליזציה ומיסוי, זה לאו דווקא הפתרון לבעיות שיש בתחום של הקנאביס וכן הלאה. אז תמיד מביאים מרצים ברמה מאוד מאוד גבוהה, וזה אירוע מאוד מיוחד שאני מאוד ממליץ להשתתף בו. וואי, ההרצאה הזאת של איך תכנון, מה זה? תכנון עירוני או התחדשות עירונית? התחדשות עירונית, כן. התחדשות עירונית תחת... זהו, זה נשמע מעניין. זה נשמע כדווקא הכי תחום שאתה יודע, צריך תכנון ממשלתי, או לא יודע מה, אי אפשר שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אתה זוכר איזה משהו, איזה נקודה מהעניין הזה? זה באמת משהו
אני מנסה לחשוב לעצמי, וואי, רגע, איך זה ייראה באנקפיסטן? אני לא זוכר מאוד מדויק, אבל הוא בעצם, אותו בן אדם הוא אדריכל כבר המון שנים, והוא בעצם הראה שהם מאפשרים ליזמים בכל מיני מקומות באמת ליצוק את התוכן שהם מעוניינים בו לתוך המרחב, ולעצב אותו לפי החזון שלהם תוך איזשהו שיח עם אולי גם עם האנשים שגרים שם, וגם בין החזון שלהם, מה שנקרא, זה מאפשר לפתוח אפשרויות שבמחשבה, נקרא לזה הממסדית, לא היו נפתחות אחרת. אז לוואי והייתי זוכר יותר לפרטים, אבל זה כבר עברה איזה שנה מאז, לצערי אני לא... אין בעיה. אני רוצה שאלה על הפעילות עצמה. אוקיי, למה להיות פעיל בארגון שהוא סך הכל בינלאומי, ונגיד לא באיזשהו ארגון מקומי שמקדם אג'נדה ליברלית? למה SFL ולא, אני יודע, חופש לכולנו, התנועה ליברלית? כמובן שאין סתירה בין השניים, אתה יכול להיות פעיל גם וגם. היתרון של Students for Liberty זה שזה נותן לך את האפשרות להכיר איך נראה המאבק הליברלי בכל מיני מקומות אחרים. אוקיי. לשם העניין, החבר'ה בגיאורגיה, שהם חברים שלי, אני מכיר אותם באופן אישי, היו אלה שהיו מעורבים בעתירה לבג"ץ שלהם, כדי בעצם למחוק את האיסור על שימוש בקנאביס. בגיאורגיה זה הצליח, כיום זה כבר אסור חוקתית להגביל את השימוש בקנאביס בגיאורגיה, בזכות אותה עתירה. מצד שני, יש חבר'ה בבלרוס, שהם רוצים לקדם את הנושא של לגליזציה, אבל היות ובבלרוס יש שם דיקטטורה לכל דבר ועניין, אז שולחים אותם לכלא, תופרים עליהם תיקים, שמים להם מלא כנסות שהם צריכים לשלם בסכומים מטורפים לחלוטין, וזה אנשים שכאילו, ההאשמה הראשונה שהם קיבלו זה שהם הסתובבו בבירה של בלרוס עם בתחפושות ושלטים ושרו שירים. זה היה הלואוין או קריסמס, והם שרו שירים שקשורים כאילו ללגליזציה ברוח החג, ושלחו אותם כאילו, את אחד מהם שלחו לכלא, ואחרים קיבלו כנסות מאוד מאוד גדולות על זה. וואו, אוקיי. אוקיי, אני רוצה שאתה רגע תגיד לי על SFL, כמה זה רלוונטי בעצם הפעילות שלהם לחיים שלי? זאת אומרת, אני לא סטודנט, איך SFL משפיעים עליי? משפיעים עליי? זה... תסביר לי את הקשר מחוץ לבועה הסטודנטיאלית. אוקיי, אז הבסיס שלנו כמובן סטודנטים, כי סטודנטים זה אולי המגזר שיש לו הכי הרבה פעילות פוליטית במהלך השנים שהוא נמצא באוניברסיטה. זה נכון. אז זה הסיבה שבגדול יש לנו גם את הרעיון הזה של להפיץ את הרעיונות בהתחלה בקרב סטודנטים, אבל כמובן שאנחנו לא זורקים אנשים שרוצים להישאר פעילים, אז יש לנו אנשים שנשארו פעילים בארגון גם שנים אחרי שסיימו את הלימודים שלהם, וכמובן שהאירועים שלנו פתוחים לקהל הרחב, אז אנחנו תמיד מזמינים את כל מי שרוצה לבוא, להשתתף בהרצאות ובכנסים שאנחנו מארגנים. אז זהו, באמת מישהו שומע עכשיו את הפרק ואומר, וואי, נשמע נחמד, אולי לשלב את זה עם חופשה בסרביה, איך הוא עושה את זה? אוקיי, בתכלס עדיין אפשר לקנות כרטיסים באתר שלנו, וגם אפילו אפשר לקנות כרטיסים במקום אם מגיעים ללוקיישן של האירוע. מה זה האתר שלנו? SFL COIL? לא, זה אתר אירופאי, אז אם מחפשים LibertyCon Europe בגוגל, הם מגיעים לאתר הנוכחי, ושם אפשר לקנות כרטיסים וכן הלאה. אז ממש אפשר להגיע אפילו ביום הכנס עצמו ולהשתתף, וזה מחיר מאוד מאוד זול יחסית למה שמקבלים, כי יש אוכל בכנס ויש אירוע בערב והרצאות ברמה מאוד מאוד גבוהה, וכל המי ומי הליברלי שיכול להגיע. טוב, בואו נדבר עכשיו קצת על אקטואליה. בואו נדבר שנייה על הבחירות. הנושא הכי מעניין אותי כרגע בספירה הליברלית, זה הפריצה של זהות. היא פרצה את המחסום של הנישה הליברלית, זה קרה אחרי שהם קפצו בסקרים, פתאום הם הפכו לנושא היום בחדשות. זה מבורך, זה מעניין. אמנם כדרך הטבע העניין קצת דועך בשנייה שהתחילו לראות טילים, או שפרצו לטלפון של גנץ וצוללות עכשיו וזה, אבל כן, בכל זאת הם שורדים, זה נראה שזהות is here to stay, לפחות עד הבחירות. מה שאומר, כמו שציינתי, יציאה קצת מהגטו של השיח הליברלי, שלמרות הכל, כל הבעיות שיש עם זהות, זה ה-bread and butter שלהם, השיח הליברלי.
ואם זהות עוברת את אחוז החסימה, גלעד אלפר יהיה חבר כנסת, אולי גם ליבי מולד, חבר'ה שבאופן עקבי רוצים לקדם אג'נדה ליברלית, כל אחד בתחומו. השיח כרגע לא כל כך נוגע בנושאים שהם הליבה של פייגלין בפן הכלכלי-חברתי. מדברים על הלגליזציה, על הומואים, בית המקדש, אתה יודע, כל מיני דברים כאלה. אני ראיתי רעיונות מזעזעים מפייגלין ביום שישי אצל אופירה וברקו ואצל רני רהב ושרון גל. היו לי איזה ציפיות שדווקא שם אולי הוא יצליח לפרוץ קצת את השיח השטחי שכרגע יש על זהות, אבל הם גם לא נתנו לו כמעט לדבר, וזה נשאר עוד פעם לגליזציה והומואים. אין לי אשליות, השטחיות תישאר גם כשיגיעו לרעיונות של שוק חופשי והקטנת התערבות המדינה. זה כבר מתחיל קצת. כרגע, פייגלין, במידה והוא יעבור את אחוז החסימה, הוא רוכב קצת על הגל של המרענן של הבחירות. מה שמעניין אותי, השאלה זה, אם יהיה פה איזשהו אפקט באמת מעבר לבחירות הנוכחיות. היה לפני כמה ימים כנס של כמה חבר'ה ליברליים שנפגשו עם ביבי, נראה שזה היה מוצלח. יש איזושהי התעוררות, מפגן כוח של ליברלים, הכרה של ביבי ובעצם זה שהוא הגיע. אני מנסה להבין, אבל אם זה משהו שהוא עד הבחירות ואחרי הבחירות ישכחו ממנו, האם הרעיונות הליברליים באמת נכנסים לשיח המרכזי, או שאתה חושב שמדובר באופנה שתעבור ואחרי הבחירות נחזור לתלם הסמי-סוציאליסטי שיש קצת בישראל? מה אתה חושב? זה it's here to stay, או שזה עד הבחירות ואחר כך ישכחו מאיתנו? אני לא יכול לדעת מה יקרה בדיוק, אבל בעיניי התנועה והמטרה הליברלית פה בישראל הגיעה לנקודה כזאת, שהיא בעצם כבר יש לה נוכחות כלשהי בשיח, לפחות מי שנמצא ברשתות חברתיות לא יכול כבר להתעלם מהעובדה שהדבר הזה קיים, והרבה פעמים אפילו אנחנו הופכים להיות מושא ללעג, מרוב שכבר אנשים מכירים אותנו בספרות האלה. האם זה יפרוץ את מעגל המדיה החברתית ויהפוך להיות משהו שהוא רחב יותר מזה? אני בהחלט מקווה שכך יהיה, אבל זה באמת תלוי אם נוכל להמשיך לדבר על הנושאים ולהביא טיעונים ונתונים, ובאמת שגם השטח וגם האנשים במקומות מפתח, כמו הכנסת, לדוגמה, אבל לא רק, ימשיכו לדבר את השיח הליברלי, ובאמת להגיד שלמה הדבר הזה טוב בשביל העתיד של מדינת ישראל ושל כולנו. אני חושב שזה באמת, אני חושב ממש תלוי בעצם אם זהות יעברו את אחוז החסימה או לא. כי אם לא יעברו, אז זה יישכח תוך יומיים. אם הם יעברו, אז וואלה. הם חברי כנסת. אם הם יעשו דברים, אז ימשיכו לדבר על זה. מה אתה אומר? מצד אחד כן, אבל אני חושב שזה לא תלוי אך ורק בזהות. כמובן שזהות עזרו מאוד כדי להעיר את השיח הזה לשיח הציבורי יותר ממה שזה היה בעבר. אבל כמו שאמרת, העובדה שביבי הגיע להיפגש עם ליברלים מהליכוד בכלל, זה אומר שיש איזושהי נוכחות גם במעגלים שמחוץ לזהות, שהדבר הזה הוא כן חשוב. אז צריך לראות איך לוקחים את הגל הזה, שכולם רוצים לדבר עכשיו על לגליזציה לדוגמה, אז איך רוכבים על הגל הזה וממשיכים אותו גם במקרה וזהות תעבור או לא תעבור. כן, זהו, דיברתי על ביבי, אגב, אני רוצה גם לציין, גם עושה רושם שבימין החדש יש איזושהי התעוררות, לא ברור עדיין מה קורה שם, אבל כן, גם זה קורה. כן, וואלה, אני אופטימי קצת. בוא נדבר רגע על משהו שעידן דרץ כתב. הוא מדבר שם על המצע ההזוי במיוחד של מרץ. מאז הוא כבר כתב, מאז שכתבתי את השאלה הזאת, אז הוא כתב גם על המצע של העבודה, שהוא לא פחות הזוי, אבל במצע של מרץ, למשל, ציטוט, הם מקדמים את חוק יסוד זכויות חברתיות. החוק הזה יאפשר לבג"ץ לפסול מדיניות כלכלית של הממשלה אם לא תהיה מספיק חברתית בעיניו, ולמעשה תכריח את הממשלה לנהוג בצורה סוציאליסטית, גם אם אין שום רצון אמיתי לזה בציבור. אין סעיף חוקתי כזה בשום מדינה סוציאל דמוקרטית באירופה, והמדינות היחידות שמצאתי שקיים סעיף כזה בהן, הן מדינות סוציאל פופוליסטיות בדרום אמריקה, כשהבולטת ביותר היא ונצואלה. אם סוציאליסטים רוצים שיפסיקו להאשים אותם בכך שהם מדרדרים אותם למצב של ונצואלה, שיפסיקו לקרוא למדיניות שמיושמת שם. עד כאן הציטוט. עד כמה כל הקידום הזה של אג'נדה של, נקרא לזה אג'נדה אדומה, לדעתך זה עדיין מחזיק מים? אנשים עדיין מתלהבים מזה, או שזה כאילו, כמה זה באופנה וכמה, אני לא יודע, אולי אני משוחד מן הסתם, אבל אני רואה את זה ונראה לי מגוחך כאילו, אנשים לוקחים את זה ברצינות?
חוק יסוד זכויות חברתיות? נשמע כל כך, או אתה יודע, עכשיו מפלגת העבודה, להעלות שכר המינימום ל7,000 שקל. אנשים קרא את זה ברצינות? זה עובד? אני חושב שזה פשוט נובע מהעובדה שהרבה מאוד אנשים חושבים שהמציאות נוצרת במיוחד, או בעיקר על ידי הממשל ומה שהוא קובע. הם חושבים שיש איזשהו חיבור יסודי בין המצב הכלכלי שבו אנחנו נמצאים בו, לבין מה שהממשלה מחליטה. שיש בזה מין האמת עד נקודה מסוימת, אבל הם לא יכולים להיכנס למיינדסט, אם אפשר לקרוא לזה, שבאמת המציאות נוצרת בגלל שיש תנאים מציאותיים שמחייבים התנהלות כזאת ולא אחרת, ויש פשוט דברים שמחוץ לטווח האפשרויות שהם ייתכנו בשלב הזה של החיים. כן, כן, אם מספיק נרצה את זה, זה יקרה. בדיוק. אז כמובן שבארץ הרבה מאוד פעמים אנשים מאוד לא שמחים על המצב הנוכחי, והם מקווים שהפוליטיקאי הנבחר לבחירתם הוא זה שישנה הכל על ידי איזשהו שינוי מאוד קל של חתימה על חוק כזה או אחר. וחלק מהמאמץ שלנו בתור ליברלים, לדעתי, זה לגרום אנשים להבין בסופו של דבר, האפשרויות שלנו הן מוגבלות, גם אם יש לנו אפשרות להגדיל אותם או לשנות אותם באופן מאוד מהותי, שזה לא משהו שאפשר לשנות אותו בהינף עת. זה משהו שהוא תהליך, וגם אם אתה רוצה שהשכר יעלה, אז בזה שתקבע שזה 7,000 ולא מה שזה עכשיו, זה לא מה שישנה את המצב, כי אתה צריך גם לגרום להם להבין שיש לזה השפעות והשלכות ארוכות טווח, שקובעי המדיניות הרבה פעמים לא חושבים עליהם עד תום כשהם מבטיחים את ההבטחות שלהם. אני מנסה לחשוב על למי רעיונות כאלה פונים, ואני באמת חושב אולי כאילו, יש איזשהו מחנה של חבר'ה אני יודע, מחנה הצדק החברתי, שזה בעצם המכרז הפנימי שלהם. מי מציע עכשיו יותר צדק חברתי, מרץ או העבודה, וככה הם יבחרו ביניהם. זה כנראה ממש לא בשבילי, ולנו רק נותר להסתכל על זה מהצד, ואתה יודע, לגלגל עיניים, זה כאילו, זה ממש, זה דברים הזויים לגמרי. בוא נמשיך, לא יודע כמה יש לנו להתעכב על זה. בוא נדבר על פרוטקציה לעסקים מקומיים בחסות מפלגת כולנו, מפלגה שמתיימרת קצת להיות בימין, עדיין. יש בחירות אותו, זמן נהדר בשביל שרים לעשות מחטפים שלא מקבלים יותר מדי תשומת לב. אני רוצה לדבר על מחטף כזה, על אלי כהן, שר הכלכלה מטעם כולנו, שמעביר למפעל מלט הר טוב, מענק של 25 מיליון שקלים. הם קוראים לזה מענק עידוד להקמה של מפעל חדש, או הרחבת המפעל הקיים. בסדר, אוקיי. אלי כהן לאחרונה מוריד מכסים על יבוא המלט, זה דבר טוב, זה אחלה. והיצרנים המקומיים שרגילים למכור ביוקר, קמים ואומרים, רגע, אתה הורס לנו את הפרנסה, ואלי כהן מתקפל ופשוט נותן להם כסף כדי לשמור על המפעל בחיים. מה שמעצבן אותי זה שאם כבר אתה מוציא 25 מיליון שקל על פיצויים, אתה יכול להגיד, אוקיי, אני עכשיו שם קרן שבמקרה והמפעל נסגר, העובדים יקבלו פיצוי על המהלך הזה. אבל במקום זה לא, אתה נותן את זה למפעל, וכאילו, בוא נמשיך להחזיק את המפעל הכושל הזה, ועוד כמה שנים תבואו ותקחו עוד 25 מיליון שקל. מה אתה אומר? יש איזושהי אופציה, קלושה אומנם, אבל לא הזויה, שגלעד אלפר יהיה שר האוצר בעוד כמה חודשים, ויתמודד עם דילמות דומות כאלה. אני מבין את הלחץ שאלי כהן חווה, כי קשה לעשות מהלכים שגורמים למה שנקרא הרס יוצר כזה, בלי לחטוף את הריקושטים. אתה חושב שגלעד אלפר בפוזיציה דומה יוכל לבצע מהלכים כואבים כאלה של נגיד הורדת מכסים, מבלי לשלם כל כך הרבה שוחד ליצרנים מקומיים שהיו רגילים למצב שיוקר המחיה שלנו מממן אותם? מה אתה אומר? הייתי רוצה להאמין שכן, כמובן שגלעד אלפר לא היה חבר כנסת עד כה, אז אנחנו לא יודעים מה תהיה ההתנהלות שלו ברגע שהלחצים באמת יהיו עליו. אני בהחלט מקווה שאם הוא יוכל להביא איתו עמדה ברורה ומגובה בנתונים וטיעונים טובים, שתגיד בעצם להחזיק מפעל כזה, הוא רק יעשה לנו רע בטווח הארוך, אז יהיה לו גם אולי את הגיבוי מהציבור, או לפחות
הקואליציה או הכנסת, מי שזה לא יהיה, כדי באמת לעשות את המהלכים האלה. אבל באמת הדבר הזה צריך לבוא עם הרבה מאוד הסברה והרבה מאוד שקיפות לגבי למה עושים את הדברים האלה ולמה זה טוב. כי הרבה מאוד אנשים חושבים שאם אתה פוגע בעובד, אפילו בטווח המיידי, אתה נגד העובדים, אבל בעצם קשה להם לראות את האפשרות האחרת, שבו בעצם אנחנו נוכל להוריד את יוקר המחיה לכולם, שזה רווח הרבה יותר גדול, אם באמת נעשה מהלכים כואבים כאלה. כמובן, שתוך כדי פיצוי. זה hard sell מאוד, זה קשה מאוד למכור דבר כזה, שמפעל שנסגר ומאות אנשים שהולכים הביתה, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, טוב, אבל המפעל הזה אין לו זכות קיום, אז זה בעצם לטובתם. זה קשה מאוד למכור דבר, איך מוכרים דבר כזה? אני לא יכול עכשיו, איך מוכרים דבר כזה? אני כאילו... אם גלעד אלפר יהיה שר האוצר, אז אני אומר לעצמי, וואי, הוא הולך להיות חתיכת האיש הרע, כאילו הולכים לעשות ממנו, אם הוא באמת יעשה מהלכים. תשמע, יש כאלה דמויות שעד היום מי שלא מסכים איתם, הם מצטיירים אצלם כסטן כזה או אחר, כאילו דוגמה מובהקת היא תאצ'ר. כן. שלא משנה מה, החבר'ה שתומכי לייבור לא יסלחו לה לעולם, והיא הייתה המכשפה. כן. כפי שהיא תוארה כשהיא מתה. כן, כן. אני זוכר, עדיין יש בארץ כאילו, מדי פעם ביום השנה לפטירתה, עושים כאילו מסיבה לכבוד המוות שלה. זה דבר מזעזע ומדהים. כן, חד משמעית. אז אני מקווה שלגלעד אלפר יהיה את האומץ באמת לעשות מהלכים כואבים, כמובן שזה יצטרך לבוא עם המון רגישות ועם המון חוכמה, כי אתה לא רוצה להיות זה שמצטייר בתור אדם אכזר, כי זה דרך מאוד טובה להרחיק אנשים מהרעיונות שאתה מקדם. אוקיי, דבר האחרון שאני רוצה לדבר איתך עליו, המלצת תרבות, ספר, סרט או פודקאסט או אירוע שאתה רוצה להמליץ עליו, השבוע אין לי המלצה, אתה יודע, אני כל היום ניסיתי לחשוב משהו מעניין שראיתי השבוע או שמעתי השבוע, וזה לא, זה כאילו הכל נגיד פרק חדש של משהו שכבר המלצתי עליו, או אתה יודע, אני לא אמליץ על דברים שכולם מכירים כבר, אז אני עכשיו לגמרי סומך עליך, בוא תן לי המלצה. יש לך משהו להמליץ לנו? יש לי משהו, בכלל לא ליברלי, אבל נראה לי שזה יעניין לא מעט אנשים. יאללה. זה ספר שנקרא Smoke Gets in Your Eyes, של סופרת שקוראים לה קייטלין דוטי, וזה ספר שעוסק במוות... יש שיר כזה? אני משער שכן. וזה ספר שעוסק במוות, ואיך אנחנו מתמודדים עם נושא של המוות בתור תרבות וחברה. וזה נורא מעניין, כי מישהי שעבדה במשרפה, אפשר לקרוא לזה, וכזה מקום שמכין מתים לקבורה וכל הסיפור הזה, והיא בעצם מדברת על איך אנחנו בתור חברה הדחקנו את המוות למקום שהוא רחוק מאיתנו ונעלם מהעין, במקום בעצם להבין שזה חלק מהחיים שלנו, ואיזשהו חלק טבעי ובריא ממעגל החיים, וזה ספר שהוא כתוב עם המון המון הומור, ועם פרטים מאוד מגעילים ומזעזעים על כל מיני דברים שקשורים למוות, אבל עם המון חן והמון הומור על הדרך, ואני חושב שזה מאוד מומלץ לכל בן אדם שרוצה טיפה להסתכל על החיים ועל המוות בכיוון קצת אחר. אוקיי, Smoke Gets in Your Eye של, איך קוראים לספר עוד פעם? קייטלין דוטי. קייטלין דוטי, מה זה? זה עלילתי? זה פיקשן או שזה... היא מספרת על החוויות שלה מהעבודה שלה? היא מספרת על החוויות שלה וקצת סקירה היסטורית על איך הגענו למצב שבו המוות מגיע למקום שאנחנו תופסים אותו כיום, אז היא עושה סקירה על איך התחיל הקטע הזה של שימור גופות בכלל, לדוגמה. אוקיי, בסדר. אז Smoke Gets in Your Eye של קייטלין דוטי, אני אשים לזה קישור. משה גורין, תודה רבה. תודה לך, יניב. דבר אחד אחרון, אני רוצה להוסיף המלצת תרבות. יום אחרי ההקלטה ראיתי סרט ממש ממש טוב, ולכבודו אני מוסיף לפרק הזה המלצה. אפילו שכבר הוצאתי את הקובץ והכל מוכן, וכבר העליתי את הפרק לשרת, רק להסביר לכם כמה הסרט הזה היה טוב, שאני פותח את הפרק. קוראים לזה The Dirt, וזה בנטפליקס, וזה הסיפור של הלהקה מוטלי קרו. זה סרט עילתי, כמו רפסודיה בוהמית, רק הרבה יותר טוב, ואני אהבתי את רפסודיה בוהמית, בעיקר כי אני אוהב את המוזיקה של קווין. אני לא מכיר שיר אחד של מוטלי קרו, והסרט הזה תפס אותי. הבימאי של הסרט הוא מהיוצרים של ג'קאס, וזה ניכר. הסרט חוגג את הצ'יזבט הזה של רוקרים שהורסים את החדר מלון, ושוכבים עם כל הגרופיות. המון אלימות טובה ומוצדקת ומבוימת היטב, אבל גם סיפור מאוד מאוד חזק. פשוט סרט נהדר, באמת. הוא קיבל ציון ממש לא טוב ב-Rotten Tomatoes.
הוא לא מאוד מותאם לרוח התקופה שלנו, אולי בגלל זה, אבל זה לא משנה, זה אינסטנט קלאסיקה, זה סרט נהדר, The Dirt בנטפליקס, וזהו, שוב תודה למשה גורין, וניפגש בשבוע הבא עם עוד ליברל.